החלטתי לוותר. נסעתי לחפש שקט, פיסת אדמה בתולית. כל הסובבים אותי היו משוכנעים שהשתגעתי. לרגע אחד כמעט והאמנתי להם. הם התנהגו כמו רובוטים, איבדו כל צלם אנוש, קידשו את האובייקט וקברו את עצמם מתחת להרים של טכנולוגיה שתחסוך להם זמן, כסף, מקום, דיבורים, מגע אנושי, קשר עין, חיוך. הם שכחו מה ידיים עמלות ועיניים טובות יכולות לעשות. הם יכלו להציל את עצמם, חבל שהם לא הבינו את זה בזמן. אולי הייתי מפנה להם מעט מקום לידי, בשדות האושר האינסופיים, בטבע הזה שלא נגמר, בארץ בראשית. לא נשאר כאן דבר. לא בניינים, לא מפעלים, לא מכונות. נעלמו הכבישים, התאדו המכוניות. אין גדרות ונשברו המחסומים. אין אנשים שרצים לשום מקום אחרי שום דבר בלי שום תכלית. הם לא נתנו לעצמם שנייה להיות ברגע, פשוט להיות בו, בלי לתקן אותו, בלי להשפיע עליו, פשוט להיות.